אני כרגע נמצאת בתוך תוכנת אקסל. תוכנת אקסל בנויה מעמודות A, B, C, D וכך הלאה. כן. ושורות 1, 2, 3 וכך הלאה. המפגש בין עמודה, מספר, שם עמודה ומספר שורה נותן לי תא. איך קוראים לתא הזה? A1. איך קוראים לזה? F3. נהדר, ולזה? I8. נכון, ולזה? I2. בסדר? אני כותבת בעמודה A1 את הספרה 3, ובעמודה A2 את הספרה 6. אני רוצה בעמודה A3 לקבל את התשובה של כמה שווה A1 פלוס A2. 9. לא. לא, אני מתחילה בשווה. שווה, אני מסמנת את עמודה, את תא A1, מבקשת פלוס, חיבור, עם איזו עמודה, עם איזה תא? A2. Enter לקבל תשובה, מה התשובה שקיבלתי? 9, נכון. קיבלתי 9 כמו שאמרת קודם, אבל כאן, כאן. את רואה שווה A1 פלוס A2. אם אני אשנה עכשיו את הערכים בין A1 ו-A2, כאן אני אקליד 56 וכאן אני אקליד 9, התוצאה שלי תשתנה בהתאם. אוקיי? נכון, את הפונקציה. בדיוק, בדיוק. זה לגבי חיבור. זה לגבי חיבור. כן, במקלדת המספרים הקטנה מצד ימין. עכשיו אני רוצה לעשות תרגיל, תרגיל של חיסור. אני כותבת כאן, אני אראה. איך אני מחסרת? מתחילה תמיד בשווה, בוחרת את C2 פחות C3. לקבל תשובה? Enter. אם עכשיו אני אקליד כאן מספר אחר, התשובה שלי תמיד תשתנה בהתאם, כי כבר כתבתי את הפונקציה. בסדר? זה חיסור. רגע, אבל לא הבנתי, את לא עושה חיסור בהתחלה? לא, לא, לא. אני מתחילה בשווה, בוחרת את E2, מכפילה, כפול, כפול מה? E3. כדי לקבל תשובה? Enter. בואו נעשה תרגיל של חילוק. תגידו לי אתן מה לכתוב? שווה. G2, יפה. מחלה. ל-G3. מצוין. ואנטר. לא את הספרה, רק נוגעת. הספרה ממש לא מעניינת אותי. אני יכולה להקליד 0 ו-0. לא מעניין. מעניין אותי המיקום, כי עכשיו אני תמיד יכולה לשנות את הערכים. התשובה שלי תשתנה בהתאם לערכים, אבל היא עושה את החישוב לפי המיקום, לפי התאים. A1 ועוד A2. לא משנה לי מה יהיה כתוב ב-A1 וב-A2. זה תמיד ייקח את A1 ואת A2 ויחבר.